ממש רציתי לצלם את הסרטון הזה עם חלון פתוח, אבל בדיוק השכנים שלי ממול התחילו אימון בחוץ עם מאמן, אז שומעים אותם מדברים. העליתי לפני שבוע בסטורי שלי תמונה שלי שאמרתי שאני משתזפת ואני עושה שיזוף, ומלא אנשים ביקשו ממני לעשות סרטון איך אני עושה שיזוף. עשיתי כאלה בעבר, שמתי לב שיש לי מלא מצטרפות חדשות שאולי לא ראו את הסרטון, אז היום אני הולכת להראות לכם איך אני עושה שיזוף. אז בגלל שהרגע עשיתי מקלחת, אז במקלחת בעצם השתמשתי בבודי פילינג הזה של לייף. למה צריך לעשות פילינג? כי אם יש הרבה אור יבש על הגוף, אז החומר נתקע עליו וזה עושה סימנים. וגם אם עשיתם שיזוף כאילו לפני, כמו שאני עושה בערך פעם בשבוע עכשיו, כי קיץ, אז הפילינג בעצם מוריד את השאריות של השיזוף הקודם שהיה. עכשיו, אם אתם סובלים מאור יבש, אני הייתי ממליצה לכם ש... יום לפני או ערב לפני תעשו את הפילינג, תמרחו על עצמכם המון המון קרם לחות, ואז בבוקר רק תשטפו טיפה את הקרם לחות לפני שאתם עושים את זה, כי זה כמו מייקאפ. אתם מכירים את זה שמייקאפ נתפס לאזורים יבשים בפנים? אותו דבר עם השזוף, זה צבע לכל דבר. אני משתמשת בסנטרופה כבר שנים, זה באמת המוצר שאני הכי אוהבת. אפשר לקנות לזה כפפה כזו. נורא קשה תמיד לצלם סרטונים כאלה, כי כאילו אני הולכת להיות ערומה, you know? אז נראה לי אנחנו נתחיל עם רגליים, כי זה קל לצלם. אני שמה שלושה שפריצים ככה על הרגל, ועם הכפפה אני פשוט דואגת לעבור על כל האזורים ברגל, אני עוברת גם מאחורה כמובן. לפעמים קורה שזה נתפס פה ונהיה נורא כתום, אז אני פשוט כאילו עושה ככה ויש מעל, ולא ממש שמה פה חומר. כי זה נראה מצחיק, כשפה, נגיד באזור הזה של הרגל, שזה מתחיל להיות כזה כתום. אחרי שעשיתי את האזור הזה של הרגל, אני עוברת לאזור של מי הברך ועד המפסעות, אבל זה אני לא יכולה לצלם לכם. אוקיי, הגעתי עכשיו לפריים מאוד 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 מפחיד. בדרך כלל אני מורידה את השרשרות, אבל היום אני פשוט, I'm too lazy, כי אני הולכת מפה להתלבש ולצאת, אז אני פשוט ירים ואני אעשה מתחת. מה שקשה לי זה אמצע הגב, אז הרבה פעמים כשאני עושה גב, אני מבקשת מעידן שיעביר לי ככה ויש על אמצע הגב, אבל כרגע הוא לא בבית. לידיים, מה שאני עושה זה אני שמה ישירות על הכפפה, מאוד פשוט, על הידיים. עכשיו, ממש חשוב, אם לא עושים את זה פה, זה ממש רואים פה פס, כאילו פה להרבה אנשים נשאר פה פס, אז לוודא שנכנסים ממש לפה לתוך הבית צ'כי. אוקיי, על הידיים אני עושה את אותו דבר כמו שעשיתי ברגליים, לא לשכוח את כפות הידיים, כי זה נראה נורא נורא מצחיק שכפות הידיים ממש לבנות ואז יש פה פס. החומר הזה לוקח לו בערך 8 שעות עד שהוא מתפתח לגמרי לכל הגוון העמוק ויפה שלו, אבל מה שאני אוהבת בו זה שהוא באמת נותן כזה גוון מיידי גם, אז אם עכשיו אני הולכת לצאת ואני הולכת לשים מכנס קצר, אז כבר אני נראית שזופה. אבל אני גם פה, לא לשכוח את האזור הזה של הצוואר. כן, אני מהאנשים האלה שלפני שנסעתי לאילת, השתזפתי באופן מלאכותי בבית. יפ, תעצמי. עכשיו זה החלק הקשה. פה, ונראה עם כמה אני אצליח להגיע. באמת, זה ממש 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 לא פשוט. עדיין יש לי שם, עדיין יש לי שם. זה הזמן להיות גמישים. או, הנה, הגעתי אליו. או, זה קשה. אוקיי, I think I did it. שוב, אם עידן היה בבית, הייתי נעזרת בו, זה היה עושה לי חיים הרבה יותר קלים. ומה שחשוב זה את האזור הזה בין החזה, גם חשוב. אם אתם לא עושים את כל החזה, אפשר לעשות את כל החזה, אבל אם לא רוצים לעשות את כל החזה, אז רק האזור הזה באמצע נורא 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 חשוב, כי אם אתם הייתם עם בגד ים, אז פה היה משתזף, אתם לא רוצים שיהיה כאילו פס פה, you know what I mean? שוב, סרטון לא פשוט לצלם, כי כאילו תכלס אני פה ערומה, and it's a little bit awkward. אפשר אפילו טיפה על האוזניים. אם אתם עושים את זה בלילה לפני שאתם הולכים לישון, אני פחות ממליצה, כי הרבה פעמים כשהולכים לישון, אז נשארים פסים על הגב, כאילו איך ששכבת או על הצד או לא משנה מה, מהזדינים וכאלה, וזה גם אם יש לכם זדינים לבנים זה מלכלך אותם. אז אני פחות אוהבת לעשות את זה לפני השינה, אני מעדיפה לעשות את זה שאני יכולה פשוט להיות בבית ולשים אחרי זה איזשהו פיג'מה שחורה או משהו כזה לוז שלא כזה אכפת לי ממנו עד שזה מתייבש.
וזהו, ככה אני בעצם עושה את השיזוף שלי. אתם כבר יכולים לראות שאני נראית יותר שזופה, אבל באמת בעוד 8 שעות אני אהיה הרבה יותר שזופה. הנה, אתם רואים שיש לי סימן קטן עכשיו מהכפפה. אני הולכת פשוט לשטוף את זה עכשיו עם סבון וזה ירד. שיהיה לכולם המשך יום נפלא, וניפגש בסרטון הבא. Love you guys!